הטבלה שנראה לכם עכשיו, טבלה של אקטואליה, טבלה שקשורה לצערנו במצב הקשה שהיהדות החרדית נמצאת בה, מלחמה נגד אברכים, מלחמה נגד ישיבות, מלחמה שרוצה לפגוע בקדושת הלימוד, מה שנקרא בפשטות מלחמת דת, מלחמה נגד דת ישראל. נראה לכם פה בטבלה הזאת ממצאים שמצאנו מזמן, שעדיין שינוי זל הייתה בשלטון, וכמובן השפעתה הייתה גדולה מאוד על שרון, ההנתקות בעזרתו של לפיד, התשלום להרבה רבנים, ביטול מועצות הדת, וכמובן פגיעה קשה ביותר בחרדים. אם כן, מה עשינו כדי לדעת על המצב והיכן הוא רמוז בתורה? אז הכנסנו את המילים מלחמת דת. אתם יכולים פה לראות מלחמת דת. המרחק בין אות לאות הוא 170 אותיות, אבל היות ויש שורה אחת ביניהם, אז המרחק הוא 85 אותיות, כפי שאתם רואים שמצוין למעלה. מסוים למעלה 85, כמו בכל שורה 85 אותיות, והמיקום גם מופיע פה בספר שמות, פרק ט"ז, פסוק למד ג', ממשיך הלאה, עד פרק י"ח, פסוק ב', יכול להיות, יש פה מרחקים של 85 בין אות לאות, של מלחמת דת, והכל מסתרע בפרק, או שני פרקים אפשר להגיד, בספר שמות. אם כן, מה אנחנו רואים פה? איך התחלנו את הממצא? אז ריפצנו את מלחמת דת, ויצא פה. בשעתו, אלו שנלחמו בדת, בתורה, בקדושה, הייתה מלחמת שינוי. מפלגת שינוי. מפלגת שינוי הייתה. מפלגת שינוי, שבראשה עמד לפיד. ממילא אתם תוכלו לראות מיד את הופעת לפיד פה, נכניס את לפיד פה ונכתוב את שמו למטה, והמחשב יחפש לנו היכן הוא נמצא פה. הנה, רואים פה, הוא מופיע כמה פעמים, ונחפש באמת מרחק שיהיה מתאים לטבלה יותר. וזה המרחק הזה, תכף תראו גם למה, הוא מופיע הרבה פעמים, אבל אנחנו רוצים את המרחק המתאים. ואתם רואים פה מלחמה, כן, ולפיד, אולי אני באמת נראה את כל ההופעות שלו, ככה שהדברים יהיו יותר ברורים. ניקח את ההופעות העליונות, כן, ונראה איכן הוא מופיע, ככה שיהיה לנו כמה אפשרויות לראות אותו. לפיד מופיע, עדיין לא, בגלל שהשורות מתחלקות לשניים, צריך לחפש כמובן מספר יותר גדול, והמספר היותר גדול הוא צריך להיות מספר של כפילות, שזה 286. מספרים, נסביר לכם תכף למה זה, והנה נראה את לפיד מופיע כאן. אתם רואים פה שהלמד הזאת היא הראשונה בשם לפיד. פשוט מה שחיפשנו, היות והמספרים בעצם הם יותר גבוהים, השורה מתחלקת לשניים, ממילא לפיד הופיע לנו פה למד פי י' ד', והמעניין ביותר שהלמד של לפיד היא בפסוק בתורה וילן העם על משה. מי היה זה שעורר את כל המלחמה על משה? על הרבנים שאומרים חז"ל, כל רב ורב יש בבחינת משה. והיה רב העם עם משה, ריב עם משה, התלוננות נגד משה שעושה עם שרות, זהו, כל זה לפיד. אתם רואים את לפיד פה, הוא זה שעורר את הדברים.
בכל זאת יש לנו שינוי מינימלי בתורה, כל שתי אותיות, מופיע ממש ביחד עם מלחמת דת. כידוע, כפי שכתוב בזוהר, כוח המלאק זה דווקא המלאק גשמי, המלאק זה כוח רוחני שעומד נגד התורה, זה המלאק, כן? ויחנו ברפידים, המלחמה שהייתה לעם ישראל עם המלאק זה היה בגלל שרפו ידיהם בתורה. כלומר, המלאק מסמל רוח של התנגדות לתורה, וזה בדיוק מה שלפיד סימל, והמפלגה שלו עליה השלום. שינוי. הופעת המלאק כמה פעמים פה כמובן מלמדת שהמלחמה הזאת היא נגד הדת, מלחמת הדת, הרבה מאוד היה בה בבחינת המלאק. אם כן, הטבלה הזאת היא, כפי שאתם רואים, כן, נעבור עליה ככה יפה, יש לכם ויחנו ברפים וילד העם כנגד משה, ויש פה עוד משהו מאוד מעניין, ריב ישראל, תסתכלו פה, ריב בני ישראל, בדיוק, זה ריב של בני ישראל עם משה. כלומר, המיקום בתורה ממש מתאים למצב. ויש לנו את הממשלה, הנה אתם רואים פה את המילה הממשלה מופיעה, ממשלה, ורוח המלאק הייתה בממשלה הזאת, ששינוי, וזה שנתן את הטון, ההינתקות, הכל בכוחו של לפיד, תומי לפיד. אבל, נו, לפיד עכשיו באדמה, ואז בתקופתו היה אלף שרון, אריק שרון, תסתכלו, יש לכם פה את אריק שרון, אלף שרון, כן, מספר קטן של אותיות ביניהם, אלף שרון עם לפיד ביחד מופיעים. טוב, זאת הייתה התקופה של אז, המלחמה של אז, אבל מה קורה בזמננו? מי נלחם היום? מי לקח את המקום של האבא, תומי, הבן, יאיר, כן, כבר, הוא יצא כבר בהכרזות, עושה לעשות מפלגה חדשה, מפלגה חילונית, כן, כמו שהאבא, יש לכם פה יאיר, אתן פה את יאיר. והמעניין ביותר, שבתוך יאיר מופיע כל שלוש אותיות מרץ. מרץ, ידוע שמרץ ויאיר לפיד, גם מלחמה נגד הדת, נגד החרדים, נגד הקדושה, נגד התורה. פילי פלאים, שממש בתוך יאיר, כל שלוש אותיות נופילה המילה מרץ. מה עוד יש בטבלה, ומי נמצא עוד בטבלה? ידוע שבימים האלה, במפלגה של מרץ, אורון, כן? אורון הוא הדובר של המפלגה, והוא שמביע את ה... הדברים הקשים נגד החרדים, נגד התורה. אז גם הוא מופיע בטבלה הזאת. כלומר, יש לנו פה טבלה שממש מלמדת אותנו על מלחמת הדת שעם ישראל מצויים בה, היו מצויים בה בעבר, ומשום בה, בא עוד פעם בתקופת הארבעים האלה מלחמה נוראה, וזה אחד הסימנים של ביאת המשיח. כתוב בספרים שלמעלה המלאק מרגיש שהסוף שלו מגיע, ואילו הוא מכניס תומה, מכניס ממש כתרוג נגד התורה, מכניס את הכל, כדי שחס ושלום הוא לא רוצה מצידו כמובן שהתורה תבוא ותשלוט, לכן עושה את הכל לפגוע בקדושת התורה, אם באברכים, אם בתלמידי חכמים, בישיבות, לעשות הכל לקלקל ולהשחית. עכשיו, ידוע שהכוח שעומד מאחרי המפלגות האלה הוא כוח השמאל, ונסתכל, אם השמאל מופיע פה, אז יש לנו פה הופעה של שמאל, ונוכל לראות תכף איפה זה, ונראה שגם השמאל מופיע פה, יש לנו למעלה את השמאל, לא רחוק מיער ממרץ. מה הכוח שדוחף לדברים האלה? זה כמובן כוח השמאל, השמאלנים שעושים הכל לפגוע במתנחלים, לפגוע בקדושת ישראל. מאלה עוד גילוי מעניין שמופיע פה. מה שעוד מעניין זה כל המהלך
שהפסוקים של התורה מדברים.